אני דן ימין, ראש המעבדה לחקר התפשטות מגיפות באוניברסיטת תל אביב. אני יהודי קימרון, אני פרופסור בפקולטה לרפואה באוניברסיטת תל אביב. הייתי ממקימי צוות הטיפול במגיפות, ובהמשך גם חבר בצוות ניהול משבר של משרד הביטחון, שאמור לנהל אירוע מהסוג הזה. המדענים ואנשי הרפואה שכינסנו כאן מגיעים מכל התחומים הרלוונטיים. יושב ראש איגוד רופאי בריאות הציבור בישראל, חבר בצוות המייעץ לפרויקטור הקורונה. אני ראש בית הספר לבריאות הציבור באוניברסיטת בן גוריון, נמצא בוועדה המייעצת של מגן ישראל. כולם נושאי משרות בכירות בתחומם, חלק בלתי נפרד מהממסד הרפואי בישראל. אני מנהלת את המכון האונקולוגי בשמיר, אסף הרופא. לי קוראים איתן פרידמן, מומחה ברפואה פנימית ובגנטיקה רפואית, פרופסור מן המניין באוניברסיטת תל אביב. גם הם עוטים מסכה, שומרים על ריחוק, מכירים היטב בסכנות הקורונה, אבל הם מתעקשים לטעון שהעולם משתגע. ואף אחד לא מוכן להקשיב להם. דוקטור אמיר שחר, מנהל חדר המיון, המלר"ד של בית חולים לניאדו. אני אולי הסבא של הרפואה הדחופה בישראל. אני דוקטור אבי מזרחי, מנהל מחלקה פנימית ומנהל מחלקת הקורונה במרכז רפואי שמיר, אסף הרופא. כששמענו בפעם הראשונה את הדברים שתשמעו עכשיו, נדהמנו. כששמענו את זה שוב ושוב מעוד רופא ועוד מדען ועוד מומחה בינלאומי, הבנו שמשהו משוגע קורה כאן, משהו שאתם חייבים לשמוע ולראות. אבל את הסרט הזה לא תוכלו לראות בשום ערוץ ממוסד בישראל. הקו הממלכתי ששולט בשידורי הפריים טיים בכל הקשור לקורונה, כמעט ולא מאפשר להשמיע באופן סדור וברור תזה שמדברת על המגפה בטון אחר. פחד הוא מוצר נפלא. הוא מאפשר שליטה, הוא מייצר רייטינג. והוא גורם לכולנו לשבת בפעם השלישית בסגר, כנראה מיותר לגמרי, ולא רק היו מקשיבים למה שיאמר כאן מיד, יכול להיות שכל זה לא היה קורה. China has more than 200 confirmed cases of coronavirus, it's called. בינואר 2020 התפרצה מגפת קורונה בסין, העולם מגיב בהיסטריה. מתמודד עם תחזיות אימה על מיליוני מתים, סגרים ברחובות ומערכות רפואה שמאיימות לקרוס. אבל כבר אז היו לא מעט אנשי מקצוע מובילים ברחבי העולם שראו את הדברים אחרת. תנסה לי להגיד לי, אם אתה זוכר, איפה היית ברגע שבו שמעת על הקורונה פעם ראשונה? כן, האמת שאני הייתי בסטנפורד, בשיתוף פעולה של קבוצת חוקרים מאוניברסיטת תל אביב, ואז שמענו על ההתפשטות המהירה. נגיף קורונה התפרץ בסין, וכבר התפשט למדינות רבות. באותם ימים הודיע ארגון הבריאות העולמי שהסיכון למות מהדבקה בקורונה עומד על כ3.5%. המשמעות היא יותר מ100,000 אנשים שימותו רק בישראל. שיעור המוות יכול לנוע בין 1-2% ל4%. מה זה אומר לגבי ישראל? זה יכול להגיע לרבבות של אנשים מתים. זה לא עשה שכל. אני אנליטיקאי, אני מתעסק כל היום בנתונים. משהו שם לא יסתדר. תסביר לי למה אתה מתכוון. אנחנו קוראים ידיעות מהעולם לאורך כל התקופה הזאת, ובטח בהתחלה, שבסין אנשים נופלים ברחובות ומתים, כן. בארצות הברית כמויות אדירות של מתים. איטליה, אנשים מונשמים מחוץ לבתי החולים במכוניות, נכון להזמן. מה לא נכון בדיווחים האלה? לא, הדיווחים האלה כולם נכונים. כולם נכונים. אבל אנחנו ראינו שכשמסתכלים על מדינות שונות, אנחנו מדברים על אחוזים שונים לחלוטין של תמותה. מה זה אומר? זה אומר שרוב המקרים אינם מדווחים. ואם רוב המקרים אינם מדווחים, זה אומר שבהינתן הדבקה, הסיכוי לתמותה הוא נמוך. כבר בפברואר יכולנו להסתכל על נתוני תמותה בסין, והנתונים היו מדהימים בקיצוניות שלהם, שהם מפרידים בין קבוצות סיכון, בין אנשים למשל שהם מאוד מבוגרים לבין ילדים. ילדים כבר אז ראו שהם כמעט לא נפגעים מהקורונה הזאת. לעומת זאת, מבוגרים, ככל שעולים בגיל, זה ממש גרף עולה. ברגע שאתה מזין את המספרים האלה האמיתיים למודלים אפידמיולוגיים, אתה מבין שאין מה לעשות. אנחנו לא נגיע בשום קונסטלציה לאותם מספרים מחרידים ומפחידים. יש איזה רגע שבו את מתחילה להבין בעבודה שלך בבית חולים שיש איזה היסטריה גדולה מדי? כן. יש כזה רגע? כן. אני יכולה לשים אצבע, זה בערך בסוף פברואר, כשארגון הבריאות העולמי ואחר כך גם בכירים אצלנו, מדברים על זה שאם מספר המתים הוא X, ומספר האנשים שנמצאו מאומתים לנגיף הוא Y, הרי שאחוזי התמותה הם X חלקי Y, 3-5%. שזה המון. שזה המון, אבל באותה תקופה הרי לא בדקנו. המחנה היה הרבה יותר קטן, זה הדליק לי נורות אדומות. זה לא היה נראה סביר. לצערנו בתרחישים שלנו יכולים להיות אלפים רבים מאוד
מאזרחי מדינת ישראל שימותו מהמחלה. הייתה היסטריה עולמית, לא רק היסטריה בישראל, כאשר הדבר הזה הופיע מסוף דצמבר עד מתישהו בתחילת אפריל, אבל לקראת מאי ברור לגמרי, גם בישראל וגם בעולם, שזה לא המגפה השחורה. וברור לגמרי שזה לא השואה, וברור לגמרי שזה לא השפעת הספרדית. המחלה הזאת היא קיימת. אני לא מכחיש קורונה, המחלה היא קיימת, אבל צריך לקחת את הדברים בפרופורציה. המחלה הזאת איננה לא דבר, לא אבעבועות שחורות ולא אבולה. היא מחלה שהתמותה ממנה, למעט בגיל המבוגר ובאנשים עם מחלות רקע, היא נמוכה ביותר. המגפה הזאת היא מגפה מנופחת בממדים שלה. 99.8% מהאוכלוסייה ישרוד את הנגיף, גם אם כל העולם היה נדבק. כבר במרץ פרסמנו כתבה ב-ynet שאמרתי, תשמרו על קבוצות הסיכון ותשחררו את השאר. ואז אתה רואה שקורה בדיוק הפוך. כן. לא מבודדים, ואת כל האוכלוסייה סוגרים יחד. זה מזעזע כי אתה אומר, יש כאן איזשהו משהו שהוא לא נתפס, ואתה אומר, עוד שבוע כולם יבינו את זה, ועוד שבוע הסיוט הזה ייגמר. כולנו נתעורר מהדבר הזה. ואתה מחכה שבוע ואתה רואה שזה לא קורה. ואתה מחכה עוד שבוע וזה לא קורה. ואתה מתחיל להבין הם מתבוססים בטעויות של עצמם. מישהו אמר לי משפט שאני די מסכים עליו, שהסגרים זה התעלת בלאומר של 2020. מישהו התחיל סגר בסין, ומאז כולם באופן גורף רצו לעשות סגר, ועכשיו קשה להחזיר את השד לבקבוק, וקשה להודות בטעות. מה אתם עושים? מה אתם עושים עם ההבנה הזאת? מה שאנחנו עשינו, אנחנו ניסינו לייעץ. אני באופן אישי נפגשתי עם שר הביטחון דאז בנט. אמרתי את הדברים, הצגתי אותם כמו שאני מבין, אבל לצערי אני נתקלתי בזה שלא כל כך רוצים להקשיב, וחבל לי, אני מרגיש פספוס גדול בהקשר הזה. כדי שבתי החולים לא יקרסו, עושים סגר, מעכבים, משטחים את העקומה, ואז בתי החולים יכולים לתפקד. והשאלה אם יש צורך לזה, ואין צורך. למרות הנתונים הברורים, קובעי המדיניות מתעלמים מהעמדות של אנשי המקצוע. נאלצנו לנקוט בצעדים נוקשים, אפילו נוקשים מאוד, כדי להאט את קצב ההתפשטות של המחלה בישראל. את המשק כולו הם מכניסים לסגר אחרי סגר. הילדים רובצים חודשים ארוכים בבית במקום ללמוד בבית הספר, וכל הזמן מאיימים עלינו שבתי החולים עומדים לפני קריסה. תחלואה של 1,600-1,700 חולים ליום, יוצרת כל הזמן עומס על מערכת הבריאות. אנחנו עורכים את הרעיון הזה בסוף נובמבר, כשמתחילים לדבר כבר על סגר שלישי. כמה חולי קורונה מאושפזים אצלכם עכשיו? מה אין? אין 0? יש היום 7 חולים, אף אחד לא מונשם אצלנו. רובם יכולים ללכת הביתה. בתל השומר היום מאושפזים 9 חולים. האם בית החולים שלך היה לפני קריסה? אף פעם לא. אז למה סגר שלישי? לא יודע. אני עשיתי את המעט שיכולתי אז לפנות למי שהכרתי, לא קיבלתי תשומת לב, וכל השאר אנחנו יודעים אותו. התרחישים שקורים באיטליה וספרד ומדינות אחרות יכולים לקרות גם פה. הייתה פאניקה, הייתה היסטריה, והייתה יכולים יקרסו, נתכונן לעשות, המרוץ אחרי מכונות הנשמה, יחידות טיפול נמרץ, לא היה אף אחד שיגיד אחרת. כי בתי החולים לא יקרסו. כי בתי החולים, לא רק שהם לא יקרסו, הם גם לא היו על סף קריסה. המספרים שזרמו אלינו היו מספרים מאוד גבוהים, של מאות ואלפי מונשמים, ושל מחלקות שקורסות. שזה מה שיקרה. שזה מה שיקרה. והחולים מתחילים להגיע בהמוניהם? אז הם לא מגיעים בהמוניהם. קורונה קצת, מילאה יותר את בתי החולים. קצת? קצת. כי לנו סיפרו שאתם קורסים. קריסה, לדעתי לפחות, זה כאשר חולה צריך טיפול מסוים ולא יכול לקבל אותו. וזה לא קרה. וזה לא קרה. זה לא קרה ולא היינו קרובים לזה. האם מדינה של 9 מיליון אנשים, כשיש 800 מאושפזים בקיץ, האם יש לה קריסה? אוקיי? באמת, אני שואל אתכם, השכל הישר. אנחנו כן יודעים להגיד שהם באמת היו קרובים לשלב שהם לא יכולים לתת את מה שנקרא הטיפול המיטבי. אבל גם כשאנחנו בחורף, כשזקנה יושבת במסדרון, גם אז אנחנו לא מקבלים טיפול מיטבי. אני אומר לכם שתהיה המגפה שתהיה נכון לעכשיו וגם מקודם, יהיה מקום לשים את החולים והם יקבלו, יהיה מקום והכל יהיה בסדר.
זה לא הגיוני שב-800 חולים קשים בתי החולים קורסים. הם לא קורסים והם לא היו קרובים לדעתי בכלל לסכנת קריסה, והראיה, ברגע שהגיעו לרף של 800 חולים, בן לילה הרף הזה הוא עלה ל-1500, אז המספר הזה היה די מצוץ מן האצבע. זו המחלה היחידה בהיסטוריה של הרפואה ובספרי הרפואה, שמספר החולים הקשים הוא תמיד פי 3 ממספר החולים הבינוניים. אין דבר כזה. בדרך כלל יש מדרג. קלים, בינוניים, קשים. לפי הגודל הזה. איך אתה מסביר את זה? שינוי של ההגדרות. שאלת מספר החולים הקשים בקורונה והאופן בו מגדירים חולה קשה קשורה לרמת החמצן בדם, הסטורציה, שמתחת לסף מסוים הופכת להיות מסוכנת. אלא שבישראל, משום מה, המספרים השתנו. אם לפני מאי או לפני יוני ההגדרה של חולה קשה הייתה מישהו שהסטורציה שלו היא מתחת ל-90, עכשיו זה מתחת ל-94. תיקח אדם שהוא מעשן כבד, הוא מסתובב נורמלי על 94%. סליחה, אני מסתובבת נורמלי על 94, גם 93. נכון. למה שינו? זאת אומרת, ארגון הבריאות העולמי שינה, אבל החזיר חזרה. החזיר חזרה, ופה נשארו בעניין הזה. אתה צריך להבין, מישהו שהסטורציה שלו נמוכה והוא מוגדר כחולה קשה, זה לא בהכרח חייב להיות חולה מרותק למיטה, מחובר למכונות הנשמה. ממש לא. זה יכול להיות חולה שסתובב במחלקה ויושב בפטיו ותוהה יום יום מתי הוא ישתחרר. וזה לא מצב שמתאר נכון את התחלואה הקשה באמת ואו את התמותה. למי יש את האינטרס לעשות את זה? אני לא יודע. אני חושב שזה חלק מהמדיניות של להפחיד אותנו, מדיניות לשמור אותנו כנועים. קיים פער עצום בין החשש והאימה מפני המחלה לבין המצב בפועל. הבעלה הזאת היא אכן הובילה בסופו של דבר לקבלת החלטות שגויה. על תחזיות האימה שהבטיחו את קריסת בתי החולים אחראי צוות המומחים שגייס לצידו ראש הממשלה בתחילת המשבר. צוות שמדבר בכל אחד ומגבה גם היום את החלטת הממשלה להטיל עלינו סגר שלישי. כאשר ההחלטות לא מתקבלות רק על בסיס מדעי אפידמיולוגי ומונחות ומולחות על ידי הצוות המקצועי, ההחלטות אינן קונסיסטנטיות עם המדע. והם אמרו את זה. אבל אנשים שיצאו, רופאים כמוך, שיעצו לראש הממשלה ולשר הבריאות... מי יעצו לראש הממשלה? פרופסור שוורץ שהוא פיזיקאי, פרופסור וקסמן שהוא מתמטיקאי ופיזיקאי. לא רופאים, לא אפידמיולוגים, לא רופאי בריאות הציבור. יש לנו עוד 3 שבועות למצב של הידרדרות טוטלית של מערכות ההנשמה במדינת ישראל לקורונה, והחלטה של רופאים שהם לא רוצים לקבל אותה, את מי להנשים ואת מי לא להנשים. אחת הבעיות שאנחנו רואים באירוע הזה זה כל מיני פסאודו מומחים שבאים ותופסים את הבמה, או יש מי שדואג לקדם אותם, שזה באמת תמוה, מה הם עושים שם? כמו אותם מדעני אנרגיה אטומית, שאני מאוד מקווה שבאנרגיה אטומית הם מבינים יותר ממה שהם מבינים באפידמיולוגיה, ואי אפשר להבין למה ראש הממשלה או המל"ל או כל גורם אחר, למה הם מקימים צוות מומחים שאין בו לא רופאים או רופאות, לא אפידמיולוגים, לא נשים כמעט, לא ערבים, לא חרדים וגם לא מומחים בתחומים הרלוונטיים. אני מודאגת מהעובדה שאנחנו ממשיכים לשים את יהבנו במודלים מתמטיים שנכשלו פעם אחרי פעם אחרי פעם. איך את מסבירה את זה? אני לא יודעת להסביר את זה. אני חושבת שכנראה יש גם אנשים שניזונים מהחרדה והכאוס הזה. אמר ראש הממשלה ביושר, אני בעד החמרת יתר. בכל דבר החמרת יתר. אני הנחיתי מדיניות של היערכות יתר ולא היערכות חסר. אנשי המקצוע הבכירים בתוך משרד הבריאות לא הקשיבו להם ולא אפשרו להם בכלל להבין למה מתקבלות ההחלטות. אז כל הזמן הממשלה מחזקת ורק רוצה לשמוע דעות מסוימות. אז לקחו את כל הידע והמחקרים שנעשו לאורך השנים והעובדות והפכו אותם? אני חושב שבסופו של דבר העניין הוא עניין פוליטי. ויש הבדל מאוד גדול בין התנהלות שרוצה לשאול מה טוב, לבין מה נראה טוב. הגדלת שביעות הרצון של הציבור נמדדת בהקטנת ההדבקה. ולמה? כי מפמפמים לנו בתקשורת, היום יש 100 נדבקים, מחר 700 נדבקים. אם היינו מפמפמים בתקשורת שהיום מתו 3 אנשים מעישון פסיבי, ומחר מתו 6 אנשים מעישון פסיבי, ומחרתיים 9 אנשים מעישון פסיבי, סביר להניח שמישהו היה לוקח על עצמו את האחריות ומתחיל לטפל בצורה מסיבית בעישון הפסיבי. מה שאתה אומר זה שממשלות בכל העולם התעלמו מספר אמיתי, מספר חולים קשה, והתרכזו רק בכמה ידבקו כדי להשביע את רצון הציבור? כן, אני לא חושב שזה צריך להפתיע אותך. בוא תסתכל רגע על המספרים. הרי על מה דיברו איתנו במשרד הבריאות? דיברו על מקורות ההדבקה.
אוקיי? אבל סליחה, השאלה החשובה ביותר שאני שואל אותה השכם והערב זה, מה הם מקורות ההדבקה של המאושפזים? מה אכפת לי שבן אדם היה בחדר כושר ונדבק והדביק? זה לא מקור ההדבקה הרלוונטי. וכששאלנו את השאלות הקשות האלה, לא קיבלנו תשובה, לא קיבלנו גם את כל הנתונים. גישה דיפרנציאלית קוראים לזה. במקום סגרים גורפים, מתמקדים במקורות הרלוונטיים להדבקת אוכלוסיות בסיכון. אלא שלמרבה הצער, משום מה כל ניסיון לטיפול ממוקד במגפה נכשל בישראל עוד לפני שהתחיל. ברמזור בעיקרו הוא מסר לציבור. כדי להבין את גודל המחדל צריך רק לעיין בתוכניות המפורטות שמדינת ישראל הכינה מראש להתמודדות מול הדבקה נגיפית המונית. על העדכנית שבהם חתומים גם כוכבי קורונה כמו גרוטו ובליצר, אבל באורך פלא שום דבר מהתוכניות לא יושם בפועל. ב-2007 מוגשת תוכנית כזאת מאוד מפוארת, נכון? ובתוכנית הזאת הסבירו בדיוק מה צריך לעשות שיש מגפה. האם בכלל קראו אותה עכשיו? קרוב לוודאי שלא. בעצם האחריות לניהול אירוע כזה הייתה אמורה להיות על פי כל התוכניות של משרד הביטחון. הייתה גם החלטת ממשלה. נגיד שהם נכנסים למחשב של משרד הבריאות או פותחים את הארון עם המחקרים. הם מוצאים שם, אתה כותב תוכנית הערכות למגפות, האם יש לנו? עולה. או לא עולה, או לא מחפשים. מה היה שם? עולה, אני בחיפוש באינטרנט שעשיתי לאחרונה מצאתי את התוכניות האלה באתר האינטרנט של משרד הבריאות. למה זה לא קרה? אני מתקשה להבין, גם אני מתקשה להבין את הדבר הזה. אני חושב שהיה פה יותר מאשר לא לעשות גוגל. ייתכן שממניעים פוליטיים. זה לא שהם לא ידעו, הם לא רצו אולי. ואני חושב שחבל מאוד שכך, כי אפשר היה מאוד להיעזר בהם. יש מערך של רשות החירום הלאומית. מה קרה איתו? ככה לא עובדים. כדי להצליח באירוע כל כך גדול ומורכב, אתה לא יכול לנהל אותו באופן ריכוזי, שבסוף יש מספר מאוד מצומצם של שותפי סוד, שרק הם יודעים מה קורה, ואתה מבטל לחלוטין את היכולות המעולות שיש למערכת הביטחון, לרשויות המקומיות, ולגורמים נוספים שאתה חייב לשלב אותם. יש גיידליינס, יש מה לעשות. התוכנית עדיין שוכבת במגירה מעל האבק. למה לא הוציאו אותה? לא צריכים להמציא את הגלגל מחדש. יש לי יותר מרושם שחלק נכבד מההחלטות וההנחיות בישראל איננו נגזר אך ורק מהצורך הבריאותי. אני חושב שזה היה עיתוי גם של ראש ממשלה שהחליש מאוד את רשות החירום הלאומית, אולי גם ראש ממשלה שאוהב בסופו של דבר שדווקא כן יש איזה ברדק, ובסופו של דבר צריכים להגיע אליו, וכל מיני אנשים מחפשים ככה את דרכם, והלכו ונבנו דברים מאולתרים. עוד מתחילת האירוע ראינו את ההשתלטות של הדרג הפוליטי על נושאים מקצועיים. חלק מבכירי משרד הבריאות מודרו מחלק מהדיונים, ואי אפשר היה להבין מהי העמדה המקצועית של אנשי המקצוע במשרד הבריאות, ומה תפקידו של המל"ל, שהוא לא גוף שאמור היה לנהל את האירוע בתחום הזה. זה לא היה ברור. כאשר אתה נוקט בפעולות שבאופן ברור הן מנוגדות לאינטרס הלאומי שלך, ואתה בכל זאת ממשיך באותה מדיניות, זאת איוולת. בתוכנית בת 164 עמודים כתוב שעם הופעת המגפה יש להעביר את ניהולה לגורמי פיקוד העורף, לצבא, להפעיל 10 ועדות מקצועיות, לבזר סמכויות לרשויות המקומיות, והכי חשוב, הטלת סגר הוגדרה במסגרת התוכנית כמוצא חירום אחרון, וגם אז מוגבל ונקודתי. וזה בתרחישים של עשרות אלפי מתים. ב-2005 ישבה ועדה מטעם משרד הבריאות על תוכנית של סגר. והמסקנות של אותה ועדה היו שסגר זה אמצעי שאתה נוקט רק כשקלו כל הקיצין, וגם אז לא סגר כללי על מדינה שלמה, מכיוון שהבינו את המשמעויות הקשות והנזקים ההרסניים שיש להפעלת צעד כל כך דרקוני על הציבור. אתה יושב, אני מניחה כמו כל עם ישראל, ורואה חדשות כל ערב, ולא עושים שום דבר ממה שאתה יודע שצריך לעשות. מה קורה שם בפנים אצלך? תסכול, עצב ואמפתיה לאנשים שנפגעים, מהצעדים שננקטים למיגור המחלה. דיברתם חברים שלך, התקשרת, עשית טלפונים, אתה מכיר את כולם, אתה המצאת את זה. כן, יצרתי קשר עם אנשים ואני שמעתי שמשרד הבריאות מתכונן. אז אני שמחתי על משרד הבריאות שהוא מתכונן. צלצלת אז ואמרת, חבר'ה, יש תוכנית, הכנו. הייתי בקשר עם האנשים, כן. הייתי בקשר עם אנשים מקבלי החלטות. מה הם ענו לך אבל, האנשים האלה? בדרך כלל לא קיבלתי תשובות. לא נתנו לך תשובה? לא נתנו תשובות. סגר לא מוריד תמותה. מאיפה אתה בטוח בזה? זה אפילו מלכתחילה לא חשבו לרגע שסגר יוריד תמותה. זה אפילו לא בתיאוריה קורה. הרי אם היינו מטפלים כמו שצריך בחתונות,
בערים האדומות. בצורה נכונה, כירורגית ספציפית, לא היינו צריכים, וגם לא היינו צריכים בשום מקרה, להגיע לסגר הגורף הזה. סגר לא אמור לטפל במגפה. זה לא כתוב באף ספר רפואה. זה פשוט לא מתודיקה להתמודד עם מגפות. איך מטפלים במגפה? על ידי זה שמשיגים באוכלוסייה עומק חיסוני. איך משיגים את זה? או חיסון, או שפשוט אנשים נדבקים, ועל ידי כך אתה מגיע למצב שבו יש חלק מסוים באוכלוסייה שהוא כבר מחוסן בפני המחלה. ככה זה עבד בהיסטוריה עד היום. ככה זה עבד. טוב, סליחה שאני אומר, זה מה שאומרים אלה שבעד חיסון העדר, זה אותו... זה לא אותו דבר, אני אגיד לך למה. חיסון העדר אומר, איש לנפשו. בוא ניתן לדבר הזה לחלוף, ונאסוף את הנזקים, ואחר כך, זה לא נכון. זה לא נכון לעשות את זה. אתה אומר להגן על חלק מהאוכלוסייה? זה בדיוק, זה הדבר הראשון, ולכן זה לא חיסון עדר. עומק חיסוני הייתה גם אחת הסיבות לכך שרוב מדינות העולם לא השביתו את הלימודים בבתי הספר. אולי כי אנשי המקצוע שם הבינו שאם המחלה לא מסכנת את הילדים, זה לא כל כך נורא אם הם ידבקו. מחלת השפעת יותר מסוכנת בגילאים הללו. חד וחלק. מתחת לגיל 20 לדוגמה, אין מקרים קשים בכלל, לא דובר. אבל סגרו פה כל בתי הספר לתקופה כל כך ארוכה. וזה חבל מאוד. יכולנו לאפשר, להפעיל את בתי הספר, והיינו מצליחים להשיג עומק חיסוני משמעותי בזכות הילדים. ואתה ראש מחלקת קורונה באדם נזכור, אני אומר את זה. אני אומר את זה. מה המזל בתוך הביש מזל? מה המזל? המזל הוא שנגיף הקוביד גורם באנשים צעירים ללא גורמי סיכון למחלה ויראלית קלה או מקסימום בינונית שאיננה מסכנת חיים. מודלים אפידמיולוגיים מראים שאם אתה סוגר בתי ספר, אתה מגדיל תמותה. אתה לא מקטין תמותה. למה אתה מגדיל תמותה? בגלל שאם יש ילד שנדבק והחלים, אז המחלה קצת יותר חלשה. ואם היא קצת יותר חלשה, היא תדביק פחות את המבוגר. את דגל העומק החיסוני נושאת בישראל קבוצת מדענים ואנשי רפואה בשם היגיון בריא. חברי הקבוצה קראו לכל אורך הדרך להימנע מסגרים תוך שמירה קפדנית על קבוצות הסיכון. כך אפשר היה להחליש את הנגיף עד שיגיעו החיסונים. אבל כל הניסיונות שלהם נהדפו פעם אחר פעם על ידי קובעי המדיניות שבחרו להטיל עוד ועוד סגרים. רוב האנשים שמתנגדים לקבוצה שאתה מייצג, של היגיון בריא, אומרים שזה דבר שמעולם לא הוכח. הם מכחישים מדע. נגיף נעצר כשמגיעים לעומק חיסוני מספיק, וכמו שכל נגיף, כמו ששפעת נעצרת בקיץ, וכמו שכל נגיף לאורך ההיסטוריה נעצר, ככה גם הקורונה נעצרת ותעצר. סגר כללי זה חיבוק דוב. ברגע שהוא יוסר, אנחנו רואים את זה גם עכשיו, אנחנו ראינו את זה גם אז, אנחנו נמצא את עצמנו בהדבקה הולכת וגדלה. האם זה שווה את זה? האם זה שווה את זה? והתשובה היא, בכל הרבדים, לא. בוא ניקח סיר מבעבע מים, אוקיי? מתחיל לצאת קיטור, אוקיי? האם אתה תצליח לקחת מכסה, לסגור חזק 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 את הציר ולקוות מאוד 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 שהקיטור הזה לא יתפרץ? לא מציעה לך לנסות, אוקיי? אותו דבר, באופן מאוד אנלוגי. עכשיו אפשר להגיד, האם נפתח את המכסה וניתן לקיטור, או אולי נפתח באופן חלקי, כמו שאנחנו עושים עם הפסטה, וניתן קצת. אפשר לדבר על האופן שבו אנחנו עושים, אבל בוודאי שסגירה מוחלטת והרמטית זה לא דרך להתמודד עם נגיף הקוביד. לא רק ששיטת הסגרים לא עובדת, כי בכל פעם שפותחים התמותה עולה הרבה יותר, ההשלכות של הסגרים הללו לציבור איומות. אבל ההנהגה בישראל ובמדינות רבות אחרות מעדיפה להתעלם מהמחיר ולנקוט בסגרים, למרות שברור לכולם שההשלכות לכך הרסניות. לו היינו מכניסים את כל מדינת ישראל לסגר עכשיו, עד יוני 2021, לא הייתה מחלה על הכיפק. אבל אי אפשר. לכל החלטה יש משמעות. יש משמעות כלכלית. תראי איזה שפיצה מטורפת יש באלימות במשפחה. תראי כמה אנשים מגיעים באיחור לבתי החולים, כי הם פוחדים להגיע לבתי החולים, כי הפחידו אותם מהקורונה, עם התקפי לב, עם שטפי דם במוח. זה לא מידתי. זה לא מידתי. אני בהחלט רואה את התוצאות הקשות של הסגר, את הבדידות, את החרדה, את הדיכאון. אני חושב שהנזקים האלה מאוד קשים, ולפי דעתי ייתכן שהם אפילו עולים על נזקי המגפה עצמה. צריך להבין, מדינה חפצת חיים, עד כמה שזה נשמע רע, חייבת לתמחר את המוות. זאת אומרת, לצורך העניין, יש לנו ועדת סל. ובאופן גס אנחנו נוכל להגיד שמדינת ישראל לא מוכנה לשלם יותר $100,000, וזה מספר גבוה מאוד בהשוואה לעולם המערבי, על מנת לפדות שנת אדם. אוקיי? כמה בקורונה זה עלה? כמה בקורונה? אז בואו נחשוב במונחי סגר כללי, $500 מיליון ביום. אנחנו מדברים על
$10 מיליון כדי לפדות חיים של בן אדם, אוקיי? $10 מיליון. לאדם? מה זה אומר? לאדם. הסגר השני לטעמי היה מיותר לחלוטין, גם מהסגר הראשון לדעתי היינו צריכים לצאת יותר מהר, והנזקים, אני חושב שאנחנו חשים אותם על בשרנו, את הנזקים של הסגרים הללו, ולפי דעתי סגר שלישי, לדעתי זה משהו שצריך להוריד אותו מהשולחן לחלוטין. כמו שכשהתותחים רועמים, המוזות שותקות, אז ככה אצלנו כשמתקרבים לקראת הסגר, פתאום מהדורות החדשות בטלוויזיה כולם מתיישרות לקו הזה כאילו אין ברירה אחרת, זה פשוט לא נכון. הברירה האחרת שבעזרתה אפשר לבחון אם מדיניות הסגרים והמגבלות הדרקוניות מצליחה, היא מה שקורה בשוודיה. המדינה שמסרבת להתיישר עם הקו ההיסטרי העולמי. אתה מסתכל למשל על שוודיה ובריטניה, שניצבו בפחות או יותר אותו זמן באותה סיטואציה. ולשתיהם צפו אסון מטורף. לבריטניה צפו שם משהו כמו 500,000 מתים, לשוודיה צפו 100,000 מתים, אם הם לא יעשו כרגע סגר. מדינה אחת עשתה פרסה, בריטניה, ושוודיה החליטה לצעוד בדרך הנכונה, בדרך שאפידמיולוג בכיר התווה. וכעבור כמה חודשים ביוני, ציפו שיהיה 100,000 מתים בשוודיה, ובפועל היו עד יוני בערך 6,000 מתים בשוודיה. כמה מתים יש באנגליה? בסביבות, אני חושב, 40,000 מתים. עם הסגר שהם עשו. עם הסגר. בשוודיה מתים מכל הסיבות. בערך 90,000 אנשים, אוקיי? בישראל מתים מכל הסיבות 40,000 אנשים. בשוודיה מתו מקורונה בערך 6,000 אנשים. בישראל מתו בערך 3,000 אנשים, כלומר, בדיוק פי 2. אלה המספרים, רק בלי סגרים ובלי כל דבר אחר. אנחנו צריכים לחתור לקיים חיי שגרה נורמליים במידת האפשר. My name is Matthias Geisted and I'm working on a project looking at the Nordic comparison and discussion on how to deal with COVID-19. I'm Jay Bhattacharya. I'm a professor of medicine at Stanford University. I am a health economist by training and a physician. I'm Eyal Shachar. I'm professor emeritus of public health at the University of Arizona. I have a master's degree in epidemiology. כדי לקבל תמונה על מה שקורה בעולם, כינסנו בזום כמובן 3 מדעני עילית שכמו המומחים בארץ יוצאים נגד המדיניות ההיסטרית שהשתלטה על כולם חוץ מהשוודים. Even though there wasn't a formal lockdown, society was adapting very well. It's voluntarily that work from home, keep a distance. If you're above 70, stay at home. So that's been volunteer. So there was a lot of efforts being done which people may not have understood or seen. We are shooting this day now. It's the 31 of November. What is the excess mortality in Sweden to this day? Well, it's like 6,700, I think. But if you compare over time, 2015 was actually higher. So it is a complex question. People have done of COVID, but then you also have the situation where people die with COVID from another cause. What has happened in Sweden, in the view of many, including mine, is fairly simple. 2019 and even the year before that did not have the expected mortality. And since nobody lives forever, people would have died in 2019, happened to die in the pandemic in Sweden. So whether you had lockdown or not, you are observing the fall-winter wave. Sweden is like the big place where everybody looks, but now the rumors or the information that's coming out is that the situation is getting worse. Yes, it is getting worse. But if you look at mortality, it's much less than it was during the spring. So I don't think we're in such a bad shape. If they predict right, it will turn sometime mid-December. And then we'll see the numbers going down again. המדענים ורופאי בריאות הציבור ברחבי העולם לא הסתפקו בהשמעת קולם במאמרים וראיונות עיתונאיים. ב4 באוקטובר 2020 פורסמה הכרזת ברינגטון, שזכתה לתמיכת עשרות אלפי אנשי מקצוע ברחבי העולם. Now I think there's 12,000 epidemiologists and other scientists and 34,000 doctors that have signed on. 2 basic facts lie at the heart of the declaration. The first is that this disease is much more deadly for the old and with people with chronic disease than for the young and people without chronic disease. Fact 2 is that lockdowns are absolutely deadly. We shut down the world and caused unbelievable damage
that was specified here in education, in mental health, in physical health, in death that happened and will accumulate in the coming years. It is not Sweden that did the experiment. It's the world that did the experiment. הניסוי השוודי עדיין בעיצומו והתוצאות לא ברורות, אבל בזמן שהם מתלבטים אם לסגור את הפאבים בלילות, אצלנו ובמקומות רבים נוספים בעולם, הציבור צריך להתמודד לצד המחלה עם ההשלכות הקשות של הסגרים, עם ההתעלמות של קובעי המדיניות מההמלצות של אנשי המקצוע. אני לא חשבתי שהיו חייבים להגיע לסגר מלא. אמרת את זה בישיבות האלה? כן, אני אמרתי את זה בישיבות האלה. אמרו לך, מצטער אדוני, לא, למרות שאתה אפידמיולוג, ולמרות כל הרקע שסיפרת לנו. תראה, בתוך הדיונים האלה נתנו לנו להגיד את כל הדברים. כשהדברים הגיעו לדיון כלפי הממשלה, אני חושב שבגלל ההיבט הפוליטי ושל חוסר אמון, אני חושב שזה יצר הרבה מאוד בעיות. הרבה מהצעדים שננקטו, שבחלק לא מעט מהם אני לא תמכתי, ננקטו ככל הנראה בגלל חוסר האמון של הממשלה בתושבים, וזה דבר שהוא עצוב מאוד. זה משוגע, זה לא הצלחה. נכון. זה לא עצוב, זה משוגע. הסגר השלישי הוא בכלל לא אופציה. והשני כן היה אופציה? שנייה, וגם התנגדתי לסגר השני, וגם הראשון היה לא נכון. אני אומר את זה כל הזמן. אז לא מקשיבים לכם? לא מקשיבים, ולהיתכן שגם בגלל זה יש דיונים שאני לא מוזמן אליהם. ממשלת ישראל מוכנה לשמוע אתכם? ממשלת ישראל, דיברנו במשך שעה וחצי שיחה טלפונית עם ראש הממשלה. ביקשנו לשמש כיועצים בקבינט, רצינו להתעמת עם המומחים של הקבינט, ונדחנו פעם אחר פעם אחר פעם. לא מאפשרים לנו להשמיע את דעתנו בקבינט. אם הם שומעים אותנו, הם צריכים להודות ביושר, שהם טעו מתחילת המשבר, הם לא היו צריכים לעשות את הצעדים האלה, וגם עכשיו הם ממשיכים לטעות, ודבר כזה נראה לי קשה לפוליטיקאים לעשות. אנשים יודעים מה אני חושב, ויש לי קשר עם מקבלי החלטות, כי אני מכיר את חלקם ברמה האישית, ואני מעביר להם המלצות ורעיונות. אני חושב אבל שאנחנו נמצאים במצב שבו עמוד השדרה המקצועי של נושאי התפקידים הבכירים במערכת הבריאות איננו חזק מספיק אל מול הפוליטיקאים. הדברים שאני אומר זה לא דעה אישית, זאת העמדת הקונסנזוס, היא גם תואמת לעמדת רוב המומחים בעולם. אם מסתכלים על ההתבטאויות של אנשי המקצוע במשרד הבריאות לפני שנכנעו לסד הלחצים של הפוליטיקאים, אפשר לראות איך הפרופסורים המכובדים מתנגדים לסגרים, ואז משנים את דעתם. איך אתה מסביר את זה שאנשים, חלקם חברים שלך, שאמרו דברים מאוד מסוימים לפני נגד סגר, פתאום ברגע שהם התחילו לעבוד עם השלטון, הם התהפכו? אין לי הסבר טוב לזה. אני חושב שאיש מקצוע צריך לעמוד על עמדתו המקצועית, גם כלפי בעלי השררה ובעלי הסמכות. אנשים מתהפכים כשמגיעים לתוך המערכת? מה קורה כשהם נכנסים לתוך המערכת? דברים שרואים משם, עוד לאיפה. כן, זה נכון, ואני באופן אישי דיברתי כמה פעמים עם פרופסור בליצר, אמרתי לו, תראה, איך מטפלים בשריפה? מבודדים אזור ומכבים את השריפה. אז תעשו באופן מסיבי בדיקות באזורים שהם אזורים ספציפיים. אני אמרתי את הדברים האלה לפני 3 חודשים בפגישה אישית איתו. מה הוא עונה לך בפגישה כזאת? שזה מעניין, ויש עוד מרב שיקולים שצריך לחשוב עליהם, ואלה הם הדברים. אני יודע בוודאות, גם אנחנו וגם חברים אצלנו שהם בכירים מאוד במשרד הבריאות, לא היו נגישים לא למידע על התחלואה, לא לדיונים שבהם התקבלו החלטות גורליות, הם לא שותפו. ונראה שפתאום כולם מתיישרים בקו אחד והולכים לכיוון מסוים. למה? במדינת ישראל, בהחלטות הקרדינליות, כמו המשפט עשה לך רב, אז הממשלה בחרה לעצמה עשה למומחה, ובחרה את המומחים שנוחים לדעתה, לא רצתה לשמוע את האמת, לא רצתה לשמוע את העמדה המקצועית, וכן, כמו שיש שומרי סף בתחומים אחרים, יש שומרי סף בתחום האפידמיולוגיה ובריאות הציבור, ומחקו אותם. טוב לפוליטיקאים שיש סגר, משום שאנשים שפוחדים נוטים לתת את אמונם. זה מצב של אמרג'נסי, נוטים לתת אמון במנהיג העליון. וזה לדעתי, אחד הדרייבינג פורסס היחידים. זה עושה לך נזק, ההתבטאויות שלך? גם אם בוא נלך לתרחיש הקיצוני, אני אאבד את מקום העבודה שלי, היה שווה לי. היה שווה לי. קשה לקבוע בוודאות אם אסופת המומחים המכובדת שהבאנו בפניכם צודקת. וכאמור, לתפיסת עולמם יש מתנגדים רבים, גם בין אנשי המקצוע. מה שברור שהנזק עליו התריעו כבר נעשה, ואולי אם קובעי המדיניות וכלי התקשורת היו נותנים מקום גם לקול שלהם, הדברים היו נראים אחרת. אבל במקום זה, הפכו אותם למכחישי קורונה. כמה קשה לך עם זה שפתאום אתה הופך להיות האיש הפחות מקובל, אתה שכולם חיכו למוצא פיך?
זה קשה, אבל התרגלתי. זה פשוט, יש כאן איזשהו נרטיב שרוצים לקדם, ומי שמתנגד לנרטיב הזה מושחר. ואתה סיפרת שבהתחלה שפרסמת מאמר בוויינט, היום אתה מתקשה לפרסם מאמרים, נכון? ניסינו עם זוכי פרס נובל לפרסם מאמר בוויינט, והם לא רצו, כי הם אמרו שהדעות שלנו מסוכנות. אמרתי להם שההשתקה של מדענים בזמן הזה זה מסוכן, אז אמרו לי, הדעות שלכם מסוכנות. חולים שלי באים עם מסכה, שואלים אותי, כן, אתה מכחיש קורונה? לא מכחיש קורונה, אני מכחיש שקורונה זה איום על האנושות ועל החברה. זה אני מכחיש. הפכת להיות קצת מוקצה בגלל דעותיך. כן. היית איש בקונצנזוס, נכון? אני מנהל מחלקה לתפארת. חדר המיון שלי קיבל עכשיו מקום ראשון במבדקי משרד הבריאות על חדרי מיון, בקטגוריה של חדרי מיון קטנים. אני היום מקדש את החולים, אז לא אכפת לי מאיפה אני מוקצה. לא כועסים עליך בית החולים שאתה משמיע את העמדות האלה? בוודאי שכן. הדובר של בית החולים, תיזהר, אל תשמיע דברים הפוכים. אל תתקוף את משרד הבריאות ולא את ההתנהלות, בוודאי שמשמיעים, בוודאי. אני לא מכחיש קורונה, אני מטפל בחולי קורונה. אני חושב שבתחילת הדרך נעשה קצת עוול לכל העניין הזה, כי הלכו לקיצון אחר. זה בפירוש לא מחלה להקל בראש. מצד שני, זה לא המחלה הנוראית שעשינו ממנה. קראו לך מכחישת קורונה? כן, בחיבה אני חושבת. אנחנו רואים מדע רע בכמה חודשים האחרונים. אנחנו רואים בתוך המדע השתקה של קולות. יש וירוס, הוא גורם לתחלואה, השאלה הגדולה היא, מה עוצמתה? The mostly troubling for me is the personal attacks. My feeling is that it is originating in the fear that we might be right. 9 חודשים, איפה כולם? כולם קוראים את אותם מאמרים. כולם רואים מה שקורה בעולם. לדעתי, יש הנחיה שהם לא ידברו. איך אמר מרטין לותר קינג? אני פוחד לא מן הרעים, אלא מן הטובים שלא מדברים. אין בסרט הזה, כבר הבנתם, כדי להמעיט בסכנת המגפה או להכחיש קורונה. הקורונה קשה ומסוכנת לקבוצה לא מבוטלת מהאוכלוסייה, ואיננו מטילים בכך ספק. אבל באותה נשימה, חייבים להודות שחלק גדול מהמחיר שכולנו משלמים ועוד נשלם על מחדלי המגפה, יכול היה להימנע. השאלה היא, רק מה ניקח מזה לפעם הבאה? מבזבזים היום 50,000 בדיקות כפול $100 בדיקה. 5 מיליון דולר ביום. 15 מיליון שקל, ו35 מיליון שקל בונים מחלקה. 1 מיליון שקל זה תקן רופא לשנה. זה תקן וחצי אחות לשנה. יהיה יום, עוד שנה, עוד שנתיים, שבו יסתכלו אחורה ויגידו, וואלה, תתבלבלנו. אין ספק. יהיה כזה? אין ספק. כבר עכשיו, הז'ורנל המוביל ברפואה, British Medical Journal, שואל את עצמו, מה למדנו מהאוכלוסייה בשוודיה? אני אגיד גם מה למדנו בדיוק באותו אופן מהאוכלוסייה החרדית בישראל. ברור לי שצריך לעשות פה ועדת חקירה. הוועדת חקירה הזאת תצטרך לחקור למה לקחו את כל הדברים שהיו קיימים, את כל התרגולים, ופשוט המציאו דברים מחדש. אני חושבת שאנחנו נחזור ל-2020 ונלמד את השנה הזאת בהיסטוריה של העולם. אנחנו לא נבין איך נתנו לדבר כזה לקרות. לא נבין איך נתנו לווירוס נשימתי בצורה כזאת להרוס את העולם כפי שהכרנו אותו.